אנחנו מאמינים שבחיים חשוב למצוא שותפים טובים לדרך. קליק הוא בהחלט שותף טוב לדרך. זו מערכת שיודעת לנהל לי את התהליכים של הדאטה, שיודעת לאפשר לי ליצור תהליכים מורכבים וחכמים. השילוב של קליק והעובדה שהוא חלק מהמוצר שלנו, אפשר לנו להגיע לשוק הרבה יותר מהר. מבחינתי זה שובר שוויון, זה שווה כל ערך של כל חברה אחרת. אין חברה בארץ היום שיודעת לתת לך את האפיון הנכון, את האנשים הנכונים, בשביל לקבל את ההחלטות העסקיות הכי טובות. אנחנו גוף קמעונאי אולי הכי גדול בארץ, ולכן הדאטה הזאת היא דאטה דרמטית להמשך הפעילות העסקית שלנו כארגון. סודה-סטרים קיימת כבר כ-120 שנה, מוכרים מכונות להגזת מים, ליצירת סודה. יש לנו 5 מפעלים ברחבי העולם, מוכרים קרוב ל$1 מיליארד בשנה. אנחנו במערכות המידע בסודה-סטרים צריכים לספק למשתמשים שלנו תובנות עסקיות שייצרו לנו בעצם יתרון תחרותי בשוק. בחרנו לעבוד עם מערכת BI של קליק, יש לנו מעל 20 חברות בנות ברחבי העולם, ולכן אנחנו נדרשים לאסוף את המידע ממגוון מערכות, ERP, דאטאבייסים שונים למקום אחד. קליק בעצם מאפשר לנו ניתוח לא רק של מחירות. אנחנו מרחיבים את המודלים שלנו לתכנון לוגיסטי. המחשבה שלנו שאם המודל יעזור לנו לחסוך 1% מהעלויות הלוגיסטיות שלנו, נחסוך מיליונים. המעבר לענן אפשר לנו לפתוח את היום עם קליק. אנחנו רואים כל יום את תוצאות המחירות של יום העסקים הקודם, ומאפשר לי ולמנהלים אחרים להיות כל הזמן מעודכנים. בעולם מערכות המידע, שהוא עולם מורכב מספיק, חשוב למצוא שותפים טובים לדרך. וקליק הם בהחלט שותפים כאלה. אז טבולה, חברה של המלצות תוכן. אנחנו רואים את עצמנו כשוברים של ה-Open Web, מחוץ ל-Closed Garden של ענקיות הטכנולוגיה. החלטות פה הן מבוססות נתונים. זו הגדרה לדאטה דריבן. חברה שמייצרת הרבה מאוד דאטה, מעלה מ-100 טרה ביום. חברה יש כמות מאוד מאוד גדולה של פאבלישרים מפרסמים all across the globe. יש פה מגוון רחב של סוגי נתונים וצורות חיתוך ורמות גרנולריות. גם אפליקציות שמרכזות בעצם מגוון רחב של דוחות במקום אחד כדי לתת משהו אפקטיבי ללקוח. יש פה המון קמפיינים שרצים בכל רגע נתון. יש לנו חשבונות שמריצים פה למעלה מ1,000 קמפיינים פעילים במקביל. גם אחרי שאנחנו מאגרגים ומביאים את הדאטה נקי ואת הדברים המעניינים באמת, יש לי פה מודלים, שהמודל האחרונה שעבר את 11 מיליארד רשומות והיינו צריכים לעשות איתו משהו. אני לא מכיר היום כלי שיודע להחזיק לי את כל הנתונים בזיכרון ולתת לי ביצועים בסגנון הזה. יש 760 אנשים בארגון עם רישיון לקליק. קליק זה מושג שכל עובד בטבולה מכיר. יש לנו דוח יומי שסוקר את הביצועים של החברה של יום האתמול, והוא נשלח לכל עובד בחברה. זה עסק מאוד דינמי, ומה שמעניין היום לא בטוח יעניין בעוד שבוע. ויש באמת הרבה מקומות שאנחנו מייצרים בעצם מודלים שמאפשרים מודל ניתוחי ולא תפעולי. כלומר, בוא תשאל את השאלות, המודל יודע לספק לך תשובות. זה משהו שבאמת הרבה פעמים יש לא מעט גורמים בחברה, בעיקר אנליסטים שמשתמשים במודלים האלה, כדי לבוא ולמצוא את מה שמתחבא עכשיו, מה שעכשיו מעניין את ההנהלה, מה שעכשיו נמצא בפוקוס. שורה תחתונה, אם מסתכלים על הכלים האחרים שיש לי בקטגוריה הזאת, לא יצא לי לראות מודלים של מיליארדים במערכות אחרות שיודעים לתת חישובים כמו שאנחנו יודעים לתת בזמני תגובה כאלה. בריפקאם היא חברה גלובלית שמתמחה בניתוח וידאו ממצלמות אבטחה. מצלמות אבטחה קיימות בכל מקום היום. הרעיון של בריפקאם זה למקסם את הערך שניתן להפיק מהן באמצעות טכנולוגיות שיודעות לנתח וידאוים, לזהות אובייקטים, המאפיינים של האובייקטים האלה ואת ההתנהגות שלהם. באמצעות השילוב עם ClickSense, אנחנו מאפשרים ללקוחות שלנו לנתח את כל הנתונים שהם מקבלים מהמנוע של בריפקאם. קליק היא פלטפורמת BI חזקה ואינטואיטיבית שמאפשרת ללקוחות שלנו לקחת את כל הנתונים האלה ולהפוך אותם למידע עסקי יקר ערך בשבילהם. השילוב של קליק והעובדה שהוא חלק מהמוצר שלנו אפשר לנו להגיע לשוק הרבה יותר מהר. יש לנו לקוחות עם 1,000 מצלמות ושהווידאו מהם מנותח בזמן אמת. מה שמוביל לדאטאבייסים מאוד מאוד גדולים, זה יכול להגיע לעשרות ואפילו מאות טראבייט של דאטאבייס, שכולו בעצם מנוהל בקליק ומאפשר ללקוחות לנתח ממש בזמן אמת טרנדים ושינויים שהם רואים בכמויות אנשים, בכמויות כלי רכב, כל אחד ב-use case הספציפי שלו, תוך קליק. אנחנו בריפקאם מאוד שמחים לעבוד עם קליק. זה בעצם נתן לנו אפשרות לאסוף את המידע שאנחנו מוציאים מווידאו בצורה שבו נוערכת על ידי הלקוחות שלנו. אנחנו שמחים שהם חלק מהמוצר שלנו, כרגע אי אפשר לחשוב על המוצר שלנו אחרת. זה ממש חלק אינטגרלי וממש יתרון תחרותי של בריפקאם.
חוות השמפיניון היא חווה לגידול פטריות, מפעל מאוד גדול שמייצר את חומרי הגלם לגידול הפטריה, מפעל שמשווק כ-500 טון פטריות בחודש. הפטריות משווקות לכל רחבי הארץ. חוות השמפיניון נמצאת ממש על הגדר עם לבנון, והמלחמה כפתה עלינו פשוט לעזוב את המקום. אז הקסם קורה בעזרת טכנולוגיה. פטריות זה לא גידול בשדה, פטריות זה תעשייה, זה מדע שלם. הכנת חומרי הגלם דורשת המון עבודה, המון בדיקות, המון תוצאות של מאפיינים של החומר שאתה בודק. כל התוצאות האלה נכנסות באופן אוטומטי לתוך המערכות מידע, ומערכות ה-AI של קליק מציגות את המידע הזה לכל הצוותים המקצועיים שמקבלים החלטות ממש באונליין לפי התוצאות שהם מקבלים. ככה אנחנו רואים בכל רגע נתון מה נקטף, באיזה קצב, איזה מוצרים. אחד המודלים המדהימים שיש לנו במערכת ה-BI של קליק זה מודל שנקרא תחזית, מלאי ושיווק. המודל הזה יכול לחזות בעצם מה ביום חמישי בשבוע הבא החווה תצטרך לקטוף וכמה עובדים צריך להכניס לכל חדר לטובת הפעולה הזאת. בעצם משנה כללי משחק של מגדלי הפטריות, זה מייעל את העבודה, מקטין את הצורך במנהלים, העבודה נעשית יעילה וטובה יותר. רשת יוחננוב היא רשת דיסקאונט, מונה 43 סניפים, אנחנו הולכים לפתוח בשנים הקרובות עוד כ10 סניפים. הרשת צפי מחירות שלה ב-2024 היא 4.7 מיליארד. לפני שנתיים בערך התחלנו בשיתוף פעולה עם קליק ישראל. היום אנחנו משתמשים בכל יום בקליק. זה עוזר לנו לנהל מחירות, לשפר את הרווחיות שלנו. אנחנו מחוברים לנתונים אונליין, מה שלא היה לנו. אנחנו רואים את הנתונים כל שעתיים מתעדכנים. אנחנו יכולים לדעת מה עולה, מה יורד, אם יש שינויים בקטגוריות, מה קורה ברווחיות. זה עוזר לנו לנצח את כל המתחרים שלנו, והצרכנים יותר מרוצים בסופו של דבר. יש קשר ישיר והדוק לצמיחה, כי ברגע שהנתונים קלים להשגה ואנחנו יודעים לראות כל נתון ולהבין מה קורה, עם קליק אפשר להגיע לכל נתון באמת בקליק. קליק מאוד גמישים ויודעים להביא לנו נתונים בצורה מאוד מהירה ומקצועית, והנתונים אצלנו מאוד מדויקים ונכונים. היום כל יום אנחנו יודעים מה היעד היומי שלנו, מה אנחנו במצטבר, זה פתרון ענק. אין חברה בארץ היום שיודעת לתת לך את האפיון הנכון, את האנשים הנכונים, בשביל לקבל את ההחלטות העסקיות הכי טובות. מפעל הפיס בעצם הוקם בתחילת שנות ה-50. היום אנחנו מנהלים כ-2,800 נקודות מכירה ופריסה ארצית בחלוקה ל7 אזורים. המעבר שעשינו לפני שנתיים בקליק בעצם הגדיל לנו את היכולת לנתח את התהליכים העסקיים בארגון ולמנף את הפעילות העסקית לפי היעדים שאנחנו מגדירים לעצמנו ולמשווקים שלנו. בהטמעה של מערכת והשימוש במערכת השמיים עם הגבול. אנחנו כבר עכשיו בתהליך לבנות מודל בענן כדי לבחון את הטכנולוגיה שלנו בענן. אנחנו יודעים שכל הטכנולוגיה הולכת למקומות האלה ואנחנו לא רוצים להישאר מאחור. בעצם העברנו את המשווקים למערכת קליק. כל תחילת יום, הדאטה 6:30 בבוקר נמצא להם, ערוך להם, מוכן להם, מעובד להם. כל התהליכים והתחזיות נמצאים להם על השולחן. איחור קל בנתונים האלה, אנחנו פה ממש באירוע דרמטי. בחרנו את המערכות הכי טובות שאנחנו יכולים לעבוד בהן. בקליק הכרתי אנשים מדהימים. הם נותנים את כל הפתרונות להצליח במשימה. יש פה שיתוף פעולה לכל אורך הדרך, זכינו לשותף הדרך. אנחנו יותר טובים שיש לנו את קליק.